מה קורה, אלי? איפה אתה? הייתי אצל הרופא שיניים, הראש ישיבה יודע שהיה לי טוב. יצאת מהרופא שיניים לפני יותר משעה. איך אתה יודע? אתה לא זוכר שאתה כאן לתנאי? ראש הישיבה עוקב אחריך. אם תמשיך ככה, יעיף אותך מהישיבה. טוב, אני חייב לחזור לבית מדרש. ביי. ביי. הכל פה במבצע. תודה, אבל אני צריך ללכת. אני מבין, אבל לפני שתלך, שתבין, הספר שאתה מחזיק ביד יכול לשנות את חייך. מה? זה ספר לימוד שעוזר לך ללמוד את התוספות. אתה מדי פעם מתקשה להבין את התוספות. בעצם כן, לפעמים. אתה ישר, וזאת מידה טובה. תאמין לי, לכולם קשה ללמוד את התוספות. בגלל זה הספר הזה כל כך מבוקש. זה ברור, זה מובן, וזה רק עולה 25 שקל. תאמין לי, כשאתה תתחיל ללמוד עם הספר הזה, הלימוד שלך יעלה דרגה. אתה תהנה ללכת לישיבה בבוקר. הלוואי שזה היה כל כך קל. רק לקרוא ספר, ובום. אתה תלמיד חכם. רק רגע, אל תבין אותי לא נכון. הספר הזה כלי לימוד מצוין, אבל אם אתה רוצה להיות תלמיד חכם, אתה חייב לעבוד. לא אמרתי שללמוד זה קל, או שצריך להיות קל. לא, זה מה שאני אמרתי. תבין, יש לי המון ספרים בבית שאני לא קורא אפילו. מה שאני מחפש זה יותר איזה מין מיקרוגל למוח. מה? לא יודע, איזה מין מכונה שמכניסים לתוכו את מסכת ברכות ומחברים את עצמך, תוך 30 שניות אתה יודע את כל המסכת בעל פה, כמו בימות המשיח. אם היה לך משהו כזה בתוך החנות, הייתי משלם עליו הרבה כסף. מצטער, טעיתי. הספר הזה ממש לא בשבילך. בחור, אתה טועה. תפסיק לחפש את החיים הקלים. כשיבוא המשיח, עוד נתגעגע לימים שיכולנו לעמול ולזכות במנת חלקנו. לכם מצינו בכמה מקומות קופים מפגינים תרומה בפני שליבו גם. זה לא משנה מה זה, זה תרופה. חסיד דוידי, לכם מצינו בכמה מקומות קופים מפגינים תרומה בפני שליבו גם. תלמוד לומר, שקיבל לו זה צריך ללשקול כמפלגה. כמפלגה, רב אשי בעצם, הוא זה שחולק על רבי אבא. הוא אומר לו ככה, הוא אומר לו, האיזון צריך 4 אמות לכל כיוון. זה צריך ללשקול כמפלגה. כמפלגה, רב אשי בעצם, הוא זה שחולק על רבי אבא. הוא אומר
אומר לו ככה. יאיר, כן, אני ממש לא יכול לדבר עכשיו, אני מצטער. אני רוצה לשמוע מה קרה, אבל אני פשוט לא יכול. אני אתקשר אליך בחזרה. אתה מתרגש. רב אשי בעצם, הוא זה שחולק על רבי עטר. זה צריך לאשכול, אתה מתרגש. גם מפלגה, רב אשי. אני אוהב אותך, שיה. אתה בחור טוב, יש לך לב טוב. קשה לי לומר לך, אבל אצלנו פה זה מקום קטן. אין לנו מספיק מקום בשביל בחורים שאינם מוכנים לעבוד. אני מבין, אבל אם הראש ישיבה ייתן עוד צ'אנס אחד, אתה מה? אתה תפסיק לדבר בפלאפון בבית המדרש. אתה תגיע בזמן בבוקר ותישאר עד סוף הסדר. אתה תפסיק לחלום ותתחיל לעבוד כמו שצריך. נו, באמת. מה תעשה אם אני אתן לך עוד צ'אנס אחד? אם יעיפו אותי מהישיבה, ההורים שלי יעיפו אותי מהבית. אני מצטער. ובמיוחד שאתה יכול להיות תלמיד טוב, אבל אתה לא מוכן לעבוד. אתה רוצה שהכל יבוא בקלות. שיה, ישיבה זה לא בשביל בחורים שלא רוצים לעבוד קשה. אבל אם הראש ישיבה רק יבין אותי. אחותי בשידוכים, היא מאוד קרובה להתחתן עם תלמיד חכם אמיתי. היא עכשיו עם ההורים שלי, מבקרת את המשפחה בלונדון. אני לא רוצה לבייש אותה או להיות הסיבה שהם לא יתחתנו בסוף. אז בבקשה, תיתן לי עוד הזדמנות. רק עד אחרי האירוסין. בסדר, אני אתן לך עוד צ'אנס אחד, אבל תבין, אתה עובר על הכללים פעם אחת, אתה תמצא את עצמך מחוץ לישיבה. אתה תראה הרב, אני לא אאכזב אותך, אני לא אעזוב את השטנדר שלי אפילו פעם אחת הערב. לכם מצינו בכמה מקומות חופים, ברוך הבא לארץ החיים. תודה. איך אתה מרגיש? לא כל כך טוב. מה קרה לי? קיבלת מכה בראש. אני דוקטור אביגדור. אני אשאל אותך כמה שאלות. אוקיי, מה שתגיד. אתה יודע איפה אתה נמצא? בית חולים? אתה זוכר את השם שלך? שיה, קופמן. איפה אתה גר? בית שמש. כמה אצבעות אתה רואה? 17. התעוררת נפלא, דוקטור קלמן, נשמח מאוד. איפה אני? אני צריך להתקשר למישהו. אתה לא הולך לשום מקום, אתה חלש מדי. אבל אני חייב להתקשר לראש ישיבה שלי, להגיד לו איפה אני נמצא. הדבר היחיד שאתה צריך לעשות זה להישאר פה. אוקיי, בסדר. אני צריך לדבר עם דוקטור קלמן, ואחר כך אני חוזר. בסדר.
שלום. אני מקווה שאני לא מפריע לך. לא, בבקשה, תיכנס, תשב. הייתי מוציא לך משהו לשתות, אבל... הם עדיין לא הביאו לך שתייה ועוגיות? אל תדאג, אני אודיע להם. תודה, אבל... תודיע למי? לצוות של כפר קלות. מה? אתה רוצה לומר לי שאף אחד לא בא לקבל את פניך רשמית? היה איזה מישהו שנכנס למדוד לי חום, אבל... חוץ מזה, אתה הראשון שראיתי. אני מניח שאני כנראה אהיה הגורם הרשמי שיקבל את פניך. ברוכים הבאים לכפר קלות. קוראים לי דוב. אני שי קופמן. אתה צריך עוד משהו חוץ מהשתייה והעוגיות? לא, תודה, אני בסדר גמור, אבל... לא ידעתי שיש בית חולים בירושלים שקוראים לו כפר קלות. למזלך, נשלחת למקום מאוד מיוחד. כפר קלות, המרכז למחקר ושיקום. זה נשמע רציני. אני באמת כל כך חולה? בכלל לא. אתה הולך להרגיש יותר טוב ממה שהרגשת בכל החיים שלך. כולם נהנים בכפר קלות. זה מקום נהדר. דוקטור קלמן הפך את המקום הזה לגן עדן. פשוט גן עדן אמיתי. אתה תפגוש אותו בקרוב. הוא בן אדם מבריק, פשוט גאון. אתה תתרשם ממנו הרבה. כמו שכולנו התרשמנו ממנו. בסדר, אני מתרגש. תגיד, יש פה איזה טלפון שאני יכול להשתמש בה? טלפון? כן, אני רוצה להתקשר לראש הישיבה שלי ולהורים שלי, להגיד להם איפה אני נמצא אל תדאג, המשרד מטפלת בדברים האלה. אני בטוח שהם כבר יתקשרו להם. אני לא חושב שאתה מבין, עומדים להעיף אותי מהישיבה. למה? אתה רוצה לדעת את האמת? אני לא כל כך אוהב לעבוד. אם זה המצב, אז הגעת בדיוק למקום הנכון. למה אתה מתכוון? בכפר קלות אף אחד לא עובד בכלל. הכל קל. אף אחד לא צריך לעבוד? מה עם לימוד גמרא? איך אפשר לעשות את זה בלי מאמץ? גמרא, פילוסופיה, כל נושא שרק תרצה. הכל אותו דבר. בלחיצת כפתור אתה יכול להתמחות בכל דבר בעולם. יש לך כוח לטייל איתי קצת? בסדר, אני מניח. בוא, אני אסביר לך את הכל. כשתתקבל לתוכנית, תקבל זוג מפתחות וסיסמה שתוכל להיכנס למעבדה מתי שתרצה. זה לא נראה מקום כל כך עסוק. הנה שיה, ברוכים הבאים לגן עדן. הכיסא הזה ישנה את חייך. שים את האוזניות. בסדר. זה התפריט של הנושאים. כדי לבחור איזה נושא או כישרון שאתה רוצה להתמחות בו, כל מה שאתה צריך לעשות זה להקליד את המילה. איזה סוגים של נושאים אפשר ללמוד כאן? כל דבר. כל נושא שתרצה. ברצינות. אני רציני. כל נושא, כל מקצוע שאתה רוצה לדעת, הכל כאן אפשרי. אם אתה רוצה להיות מתמטיקאי, שחקן כדורגל, גיטריסט. גיטריסט. או תלמיד חכם. הכל בתוך המחשב הזה. מחכה להיכנס למוח שלך. אם יש כל כך הרבה אופציות, אולי אני פשוט יכין לי משהו אחר. אל תדאג. אתה תהנה מהשיעור הזה. תקליד שם של מסכתה ודף. מסכת, מכות, דף, ב'. אתה מרגיש משהו?
כן, יש איזה מין רטט באוזניים שלי. יופי, זה אומר שהתוכנית עובדת. היי, מה קרה? זהו, עכשיו כל הדף נמצא בתוך המוח שלך. אתה יכול להוריד את האוזניות. אני עדיין לא מבין. כדי לחזור על הדף בעל פה, אתה רק צריך לפתוח את המקום שהוא שמור בו במוח שלך. אפשר לעשות את זה על ידי אמירת שם המסכתא והדף. זה מטורף. לא היה לי זמן לקרוא את זה. איך אני יכול לזכור את זה בעל פה? תנסה. תגיד את שם המסכתא והדף שבחרת בו. אוקיי. מסכת מכות, דף ב'. עכשיו מה? סבלנות. זה לוקח כמה שניות. כיצד העדים נעשים זמומים מידים, אנו באיש פנוי שהוא בן גושה ובן חלוצה, אין אומרים יעשה זו בן גושה ובן חלוצה תחתיו, אלא אלוקים 40 מידים, אנו באיש פנוי שהוא חייב לגלות, אין אומרים יגלה זו תחתיו, אלא אלוקי 40. וואו, אני באמת שולט על זה. הכיצד העדים נעשים זמומים מבאי לילה ועוד, מתקטני לקיימן. וואו, זה כזה מגניב, כזה קל. אתה יכול לשלוט על הפירושים על ידי אמירת שמותם. אפילו את התוספות? אפילו את התוספות. נסה. תוספות. תמה כיוון דהים הוזמו אין הנעשים בין גושה ובין חלוצה, אם כן גם שלא יוזמו איך יעשה על פיהם בין גושה דהכי הוא אמת ואימה הוא הביא ליהדותי. וואו, אני לא מאמין. עכשיו תנסה את רש"י. רש"י! כיצד העדים נעשים זומים וכולי בגמרא מפרש מייקה אמר את איש פלוני שהוא בן גושה מפני הוא נתקשה עמו קודם שנולד הרי הוא חלב פסול. שיו! זה כזה מגניב. אל תשכח את הגאות הבח. הבח. א', תוספות, דברי המתחיל, מעידין וכולי, ב', בין גושה וגושה דהכי גושה וחלוצה ולא. ג', דברי המתחיל, כל וכולי, במיטה שרצו להמית אותו, אבל אם ודאי שאין יכולים להמיתם באותו מיטה, אפילו הכי נמיתן. מוצא חן בעיניך? פיצוץ, תן לי לנסות עוד דף. מצטער, אבל יש רק דף אחד בדמו. אם אתה רוצה לשלוט בכל התלמוד, אתה צריך קודם להתקבל לתוכנית. בסדר, איך מתקבלים לתוכנית? צריכים לקחת איזה מבחן או משהו? אתה רק צריך להתראיין אצל דוקטור קלמן. אביגדור יודיע לך את הפרטים. אוקיי. אבל תגיד, איזה מין שאלות הוא ישאל אותי? אני רק רוצה להיות מוכן. אל תדאג, לא יהיו לך בעיות להתקבל. אתה בדיוק מתאים לכפר קלות. בסדר, וואו. זה כזה מקסים. רש"י! אין אומרים אם הוזמו והן כהנים יעשה זה בין גושה וחלוצה לקיים בו כאשר זמם... מה קרה? עכשיו אני לא זוכר כלום. הדמו רק נותן זיכרון זמני, אבל ברגע שיהיה לך את המפתח והסיסמה, כל דבר שתוריד למוח שלך יישאר אצלך במוח לכל החיים. מגניב, אבל איך זה עובד בדיוק? אני עדיין לא מבין. אני לא דוקטור, אז עדיין לא הבנתי את הכל בעצמי. זה קשור איכשהו לגלי קול שעוברים דרך האוזניות. הרטט גורם לגירוי אזורים שונים במוח. אם אתה מעוניין לדעת יותר, תצטרך לשאול את דוקטור קלמן ברעיון שלך. טוב, מוכן לארוחת צהריים? אבל אפשר לנסות עוד אופציה אחת? חדר אוכל נסגרת ב2. היום יש פיצה, ולקינוח יש גלידה. תמיד רציתי להיות גיטריסט, אבל גיטריסט ממש טוב. כמו המפורסם הזה, דוב הרמן. טוב, אני לא יודע, בדרך כלל אפשר רק לנסות פעם אחת בדמו, אבל אולי הפעם נצליח. תקליד מנגן גיטרה. אוקיי. אתה מרגיש רטט באוזניים? כן, עכשיו. יופי, אתה יכול להוריד את האוזניות. עכשיו תתחיל לנגן. יש שם גיטרה. מה, סתם ככה? סתם ככה. בסדר, אם אתה אומר.
שם זה המכון כושר. יש שם חדר כושר מעולה, וגם בריכה אולימפית. יפה, אבל אני לא שחיין כזה טוב. אתה מתכוון שפעם לא היית כזה שחיין טוב. עכשיו אתה בכפר קלות, זוכר? נכון, שכחתי. בבניין שליד יש את הספרייה והאולפנים. אומנות או מוזיקה? שניהם, יש אולפן לציור, פיסול וצילום. יש גם הרבה כלי נגינה, אפילו כמה מאפריקה. וואו, זה בטח מקום מאוד עמוס. לא יותר עמוס מאחרים. שיו! מה? זה דוקטור קלמן. אני לא מאמין, דוקטור קלמן אף פעם לא מטייל בינינו. זה ממש כבוד גדול. אז אולי אני אגש אליו ויציג את עצמי. אתה לא יכול סתם ככה ללכת לדבר עם דוקטור קלמן. תראה, הוא בא לקראתנו. טוב, אני צריך לדבר איתך רגע. כן, דוקטור קלמן, בשמחה. בחור! אתה צריך עזרה? זה מאוחר מדי בשבילי, אבל אתה עדיין יכול לברוח מפה. לברוח? מאיפה? מכפר קלות. זה לא מקום בשבילך, ולא בשביל אף אחד אחר. על מה אתה מדבר? כפר קלות זה מקום מקסים. מי אתה בכלל? אל תיפול לתוך המלכודת שלהם. שיה, יש לנו חדשות טובות בשבילך. מה זה? דוקטור קלמן יראה אותך ב14:45, ואל תאחר, הוא איש מאוד עסוק. בסדר. תודה, אביגדור. בבקשה. ביי. אני ממש לא הבנתי. דוקטור קלמן הוא נראה כזה אדם מכובד. למה יש לו עוזר כמו אביגדור? אביגדור היה הראשון שעבר את הטיפול בכפר שלנו. בגלל שאז הטכניקה הייתה כל כך חדשה, משהו השתבש. אדם אחר היה מנסה לחסות את זה, אבל לא דוקטור קלמן. כשהוא הבין מה קרה, הוא עמד על כך שאביגדור יישאר אצלו, ונתן לו מקום מכובד בחברה שלנו. זה רק דוגמה אחת לגדולתו של דוקטור קלמן. אבל כדאי שנמהר אם אתה לא רוצה לפספס ארוחת צהריים. וגם יש לך את הרעיון הזה עם דוקטור קלמן, אתה לא רוצה לאחר לזה. נכון. בסדר, יאללה. שב, תרגיש בנוח. אכלת כבר צהריים? כן, אכלתי כבר. שיה קאופמן, נכון? כן, זה נכון. תגידי, שיה, איך אתה נהנה פה בכפר הקלות? זה מקום מדהים. כל חיי חלמתי על מקום כזה. כן, באמת? כן, אני חושב שאני מאוד מתאים בשביל כפר קלות. אבל תיארתי לעצמי, למה אף פעם לא שמעתי עליו? שיה, אנחנו נמצאים בשורה הראשונה של המחקר הרפואי. מעטים מאוד מהרופאים הבכירים ביותר אפילו יודעים שאנחנו קיימים. תבין, שיה, כל בן אדם נולד כישרוני ומוכשר. אבל משתמשים אולי 20, אולי 30% מהפוטנציאל של המוח. זה בגלל שהמידע נמצא עמוק בתוך המוח, ואין לנו את הכלים כדי להוציא את המידע מהשכל. לכן זה כל כך קשה ללמוד שפה חדשה או איזושהי מיומנות חדש. כן, אני חושב שקראתי על זה פעם. ייתכן. העולם הרפואי היום יודע שעם גירוי המקום הנכון בתוך המוח אפשר לשלוף את המידע, אבל הם פשוט לא יודעים איפה. אני היחיד שהצלחתי למפות מפה מדויקת ומפורטת של המוח. אז למה שלא תכתוב ספר ותספר לכל העולם? אולי בבוא היום אני אעשה כן. אולי אתה תכתוב לי את הספר. אני? וואו. אבל זה בשביל העתיד.
בינתיים אנחנו חייבים לשכלל את מערכת האחסון והאחזור. אני כינסתי פה קבוצה של אנשים בכירים הכי טובים במקצוע. אנחנו עושים פה היסטוריה. אתה צריך להחליט רק אם אתה רוצה להיות חלק מההיסטוריה הזה. ואם כן, עליך לחתום על טופס השחרור הזה. המחקר הזה הוא עדיין מסוכן? עדיין? כן, הוויטור הזה. מסוכן זה מילה יחסית, שייך. אנחנו עברנו דרך ארוכה מאותם הימים הראשונים. אתה פשוט צריך להחליט אם אתה רוצה את החיים הקלים. רק תגיד לי איפה לחתום.
לקח את התרופה שלו הבוקר. שיה, תן לי לאחל לך מזל טוב. תודה. אתה כמעט חבר מלא של כפר כלוא. תודה, אבל מה זאת אומרת כמעט? חשבתי שאני כבר התקבלתי. כנראה שיש עוד כמה טפסים שאתה חייב למלות אותם. הנה אחד של בריאות תקינה. הנה אחד שאין לך עבר פלילי. טוב. והנה אחד שלא תיצור קשר עם העולם החיצוני. מה זאת אומרת? אני לא יכול להשתמש בטלפון? למי להתקשר? יש כאן מספיק אנשים נחמדים לדבר איתם. לא יודע, האחות שלי, ההורים שלי, ראש ישיבה שלי. מעניין אם דוקטור קלמן יודע על זה. שיה, הטופס הזה רק אומר שלבינתיים אתה לא תתקשר. אבל אני בטוח שבזמן הנכון דוקטור קלמן ייתן לנו להתקשר למי שאנחנו רוצים. באמת, חבל להרוס את הסיכויים שלך להיות תלמיד חכם בגלל איזה שיחת טלפון. אתה צודק. איפה אני חותם? מה שלך? אני אמור לחתום על זה גם? אני חושב שזה קטן מדי. אני חושב שהוא מתבדח, אביגדור. לא הבנתי, מה זה? זה כדור שמפעיל את תאי המוח שלך שיהיו מוכנים לקבל את הגירוי במעבדה. כולנו לוקחים את זה כל יום, זה שום דבר. לא יודע, אף פעם לא מיהרתי לקחת כדורים, אפילו שהייתי ממש חולה. שיה, חתמת על שיתוף פעולה. תרגע, אביגדור, אני אטפל בזה. שיה, הכדור הזה הולך לשנות את חייך. זה יביא אותך לרמת לימוד אחרת לגמרי. רש"י, תוספות, הכל יהיה קל כלחיצת כפתור. חיים? חיים טובים. הראש ישיבה שלי יהיה מאוד מופתע שהוא יגלה שאני יודע את כל הש"ס בעל פה. אני לא יכול לחכות להתחיל. אתה בטוח שכל מה שאני צריך לדעת על המעבדה כתוב פה? אל תדאג, זה מאוד פשוט להשתמש במחשב של המעבדה. מה שחשוב זה לא לאבד את המפתח. דוקטור קלמן מאוד לא אוהב את זה. יש בעיה? אתה יודע, זה מוזר שאנשים פה לא יותר פעילים. למה? סתם, בלחיצת כפתור הם יכולים לעשות דברים נפלאים. למה הם לא עוסקים בלימוד תורה, חיבור שירים או כתיבת ספרים או משהו לפחות? אני הולך לנוח קצת בחדר. אתה לא רוצה לבוא איתי למעבדה? לא, אני אקפוץ אליך בדרך לארוחת הערב. מה אתה מסתכל? כלום. יופי. תשאר ככה. אני לא מבין. במקום כזה היה אמור להיות תור ארוך. סליחה, לקחתי את התור שלך או... המקום מלא מכשירי האזנה.
דבר בשקט, הוא ישמע כל מילה. מי? דוקטור קלמן, המפלצתן. דוקטור קלמן, אבל הוא... מי אתה בכלל? קוראים לי כהן, אבל זה לא משנה. אתה צודק לגבי כפר קלות. אף אחד לא רוצה לעשות פה כלום, חוץ מלאכול ולישון ולהחניף לקלמן הזה. דוקטור קלמן הוא גאון. הוא עושה פה דברים נפלאים, איך אתה יכול... דברים נפלאים. ילד, תקשיב לי. תברח מכאן לפני שהוא יכניס את זרועותיו הארוכות לתוך המוח שלך. ואני אומר לך שאין מצב. לא כשאני יכול ללמוד את כל הש"ס בלחיצת על כפתור אחד. ומה יקרה כשהכיף ייגמר לך? ותאמין לי, זה ייגמר מהר מאוד. תברח מכאן לפני שאתה תהפוך לאחד מהרובוטים שלו. אני לא מבין מילה שאתה אומר. אתה לא מבין? כשהכל הולך בקלות ואתה לא צריך להתאמץ, אין משמעות לכלום. אתה לא רוצה לעשות כלום בחיים חוץ מלשבת על הספסל ולהביט בעננים. רגע אחד, דוקטור קלמן אמר לי שאחרי שאגמור פה עם הטיפולים, שאני אוכל להשתמש ב100% מהפוטנציאל שלי. זה מה שהוא אמר לך? כן, זה מה שהוא אמר לי. צא החוצה ותסתכל מסביבך. האם יש עוד מישהו שנרשם למעבדה בחצי השנה האחרונה? חוץ ממך? אתה רואה עוד מישהו שמשתמש ב10% מהפוטנציאל שלו? אני מזהיר אותך, אני מתחנן לפניך. תברח מכאן לפני שהוא יהפוך אותך לאחד מהקופים שלו. היי, איך אתה מרגיש? בסדר, אני מניח. מה קורה איתך? לא הרבה. איך הלימודים? אתה כאן כבר שבועיים, נכון? כן, זה נכון. נו, אז כבר סיימת את הש"ס? אני חושב שזה היה ביום שני, לא, בעצם שלישי שסיימתי אותו. מזל טוב. תודה. הודעת לאביגדור? הצוות יערכו לך מסיבה. הם עושים מסיבות ממש טובות פה. הרבה אוכל, ממש חגיגה. תודה, אבל אני חושב שאני אוותר על זה. למה? אבל זה מסורת לעשות מסיבה בשביל סיום. כן, אני יודע, אבל פשוט אני מרגיש שזה לא מגיע לי. אוקיי, אני לא אלחץ. אז מה עכשיו? מה זאת אומרת? עם הלימודים. מה אתה הולך להתמחות עכשיו? אז התחלתי את השולחן ערוך, אבל הפסקתי באמצע. למה? אז דוב, רציתי לדעת, אני יכול לבקש ממך טובה? בוודאי. תשמע, חשבתי שהלימודים יהיו יותר נעימים אם היה לי מישהו ללמוד איתו. תראה, אם קשה לך ללמוד את החומר בעל פה, אתה תמיד יכול לבקש מדוקטור קלמן להחליף את התרופות שלך. לא, זה לא שקשה לי ללמוד. בעצם זה קל, מאוד קל. פשוט חשבתי שאם היה לי מישהו ללמוד איתו, אז כמו חברותה, אז כל הלימוד יהיה יותר מעניין, יותר מספק. אני לא יודע, אני כבר סיימתי את השולחן ערוך לפני כמה שנים. טוב, אז נוכל ללמוד משהו אחר. מה שאתה רוצה. הייתי שמח לעזור, אבל אני כבר גמרתי את השלב הזה. אבל אני חשבתי שיהודי תמיד צריך לרצות ללמוד. להתלהב מזה. טוב, אני אחשוב על זה, בסדר? בסדר. אז תסתכל, הנה אביגדור. תעודד שהיה.
תיקח את הכדור שלך, תרגיש הרבה יותר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, השבוע הזה אתה מקבל כדור צהוב. ואתה, שיה, אתה מקבל כחול. מה ההבדלים בין הצבעים בדיוק? הצבע שאתה מקבל תלוי בזמן שאתה נמצא בכפר קלות. שיפור יכולת האחסון של המוח הוא תהליך הדרגתי שמתרחש לפי לוח זמנים מדויק. וכמה זמן עד שאני יכול להתקשר להורים שלי? או לראש ישיבה שלי? תצטרך לשאול דוקטור קלמן. אפילו אם הייתי יכול להתקשר לאיזה שיעור מוקלט, הייתי עושה זאת בשמחה. רק אם דוקטור קלמן יאשר את זה. אבל אני בטוח שאביגדור ישמח לגרוע לך טוב. לעזוב. אני חושב שאני אלך. שיה! שכחת לקבל את הכדור שלך. לא את זה. האדום זה רק לתקופת העיקרות. השבוע הזה אתה הקדמת לכדור כחול. איזה התקדמות. לאבא ואמא היקרים, אני מקווה שתקבלו את המכתב הזה מתישהו. כפר קלות הוא מקום מאוד משונה. השיטת לימוד כאן הוא חדיש ומשוכלל. לא תאמינו, אבל אני כבר יודע את ש"ס בעל פה, ולימדתי את זה ממש בקלות. בעצם הכל כאן מאוד קל, אבל מה שמפתיע הוא שאני לא ממש נהנה מזה. מצאת לך מקום מחבוא יפה, שיה? כן, לא רציתי שיפריעו לי. למה? אתה מסתיר ממני משהו? אני רואה שיש לך דפדפת ביד. כן, יש לי. למה זה? טוב, הערות. אולי ירצה לכתוב ספר יום אחד. ספר? חשבתי על זה. מצוין. יש לך כבר נושא? לא, עוד לא. כשתחליט, יש לנו ספרייה מצוינת פה בכפר קלות. אתה תמצא שם כל מה שאתה צריך, והרבה יותר נוח מהשיחים האלו. תודה, אני אזכור את זה. ואם תכתב את הספר הזה, אני אדאג להוציא אותו לאור פה בכפר קלות. מחלקת הפרסום שלנו יעשה לך מסיבה גדולה. הם יודעים לעשות אירועים גדולים כאלו. תודה, אני מעריך את זה. ואל תשכח, אני רוצה העתק מהראשונים, עם החתימה שלך, לשים על המדף שלי. כן, אתה תקבל את העתק הראשון. אבל תשים לב, שיה, בדפדפת לא כותבים למשפחה, לא להורים ולא לאף אחד בעולם החיצוני. זה אסור. מובן? כן, כן, דוקטור קלמן. שתי x כפול 4b שווה למינוס 3x. למי אכפת? טוב, מי הבא בתור? שמואל וולף. שמואל מתקדם יפה מאוד. אני חושב שהוא מוכן לעלות לצהוב. יפה, אז על הבוקר הוא יתחיל על צהוב. טוב, מי הבא? הנה, התיק של דוב. הוא הגיע לשלב הכי גבוה, נכון? נכון. דוב הוא סיפור ההצלחה שלנו. כן, הצלחה שלך, דוקטור. אביגדור, אתה יד ימיני. המקום הזה לא היה מתקתק בלעדיך. אתה אדיב מדי, דוקטור. אביגדור, מה אתה חושב על הפציינט החדש שלנו? אתה מתכוון לשיה? כן. בוא נראה את התיק שלו. הוא לא מתקדם כמו שהיה צריך. אתה בטוח שהוא לוקח את הכדורים כל בוקר? כן, דוקטור קלמן, אני ראיתי אותו בולע אותם. בוא נראה מה הוא עושה עכשיו. זה לא טוב. הוא עדיין הולך למעבדה כל יום. זה לא סימן טוב. היו לי ציפיות גבוהות ממנו. הוא כל כך התאים לכפר קלות. אבל שכהן הגיע אליו, הוא בטח השפיע לרע.
זאת הייתה טעות שלי. לא הייתי צריך להשאיר לכהן לדבר כל כך הרבה במעבדה. אתה בטוח שהוא נעול עכשיו בתא הבידוד? אני לא רוצה שהוא ישפיע על אף פציינט אחר. אל תדאג, אנחנו שומרים עליו 24 שעות. אבל מה אתה מתכוון לעשות עם כהן? תוציא אותו מהכפר? אף אחד לא יוצא מכפר קלות, אביגדור. אתה יודע את זה. אני יודע, אבל כהן הוא כזה עלבון לכבודך. איך דיבר עליך כשהכנסת אותו לתא? כואב לי אפילו לחשוב על זה. לא לדאוג לכהן, אני אשבור אותו. כפר קלות זה הממלכה האישי שלי, ואני לא מוכן להתפשר על פחות מ100% נאמנות מכולם פה. חייב לצאת מכאן. וחשבתי שאתה הפתרון לכל הבעיות שלי. הלו, אני חייב לדבר עם ראש ישיבה. זה שיה קופמן. תגידו שזה דחוף. הכנסתי את עצמי לתוך בלגן עצום, אני חייב לדבר איתו, ואני... מה זה? אנחנו מותקפים? לא, זה הזעקה של מערכת הביטחון שלנו. מישהו מנסה לתקשר עם העולם החיצוני. זה מהמעבדה, זה שיה, מנסה לברוח. מדבר קלמן, תביא לי את לב, הרשץ. לב, מיד לדאול את כל השערים, את הדלתות ואת החלונות. מישהו מנסה לברוח. קוראים לו שיה קלמן, בן 17. שהוא לא יצא בשום פנים ואופן, מובן?
כאן? זה שיה. שיה, מה עשית? מר כהן, אני רוצה לצאת, אבל אני לא יכול, אני תקוע. לא, אסור להתייאש. אתה תמצא דרך, אני בטוח בזה. שתינו נמצא, אתה תבוא גם. אל תשלה את עצמך, אתה לא תצליח לפרוץ את הדלת, והשומרים עוד מעט יגיעו. תציל את עצמך. שומרים. חייב להיות איזה חדר של השומרים. מר כהן, כהן. לא אתה, הצילו! תירגע, אף אחד לא רוצה לפגוע בך. לא, אני לא ארשה לך לתפוס אותי. שיה, אתה בבית חולים. אני רוצה לעזור לך. בית חולים? אני כבר לא בכפר קלות? היה לך סיוט? עכשיו אתה יותר טוב. רגע, אני עדיין בירושלים? זה נכון. אבל למה אני בבית חולים? קיבלת מכה בראש. עכשיו אתה יותר טוב. הפעם תיזהר עם השטנדר. השטנדר? אני אסביר לך את הכל כשתבריא. בינתיים אני אתקשר אל ההורים שלך עם החדשות הטובות. תודה. ואם אתה יכול להגיד דבר אחד להורים שלי? אני אגיד להם מה שאתה רוצה. תגיד להם שהם לא יזהו אותי כשאני אחזור. מעכשיו והלאה, בעזרת השם, אני אהיה התלמיד הכי מצטיין בישיבה. בשבילי, אין כבר לחפש את הדרך הקל.